ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לפרופסור יוסי טרנר ממכון שכטר ליהדות, שלום לך. בוקר טוב, בוקר טוב. אז הזכרתי ואמרתי שאתה תדבר, ואתה תדבר על כך במכון שכטר החדש בתל אביב, על הקשר או על איך היהדות רואה ומקיימת את חיי החברה. ספר לנו על כך. כן, אז קודם כל אני אדייק ואומר שההרצאה תתקיים בנווה שכטר, שבאמת קשור למכון שכטר מדעי יהדות, וזה בנווה צדק בשבוע הבא. כן. אז קודם כל, מה שאני הולך לדבר עליו הוא למעשה התפיסה, הייתי אומר, היהודית החברתית של שניים או שלושה הוגים יהודיים מודרניים. בתוך זה אני אדבר גם על הדרך שבה הם מתייחסים למקורות היהדות בהתמודדותם עם השאלה של צדק חברתי בתחילת המאה ה-20, ויחפש גם איזושהי רלוונטיות לדברים שעומדים על סדר היום. כן, הזכרת בשיחתנו את עדה גורדון, את האנשים, אנשי העמל, איך הם שילבו את זה? כן, באמת אני הולך לדבר בעיקר על שני הוגים מרכזיים. אחד זה אהרון דוד גורדון, שהיה באמת איש עמל, אפשר, אני אוהב להתייחס אליו כפילוסוף החלוץ של העלייה השנייה. והדמות השנייה שאני אדבר אליו הוא נחמן סירקין, שהיה גם הוגה דעות יהודי חשוב, תחילה ברוסיה ואחר כך בארצות הברית בעיקר. והם משלבים בין הנושאים של יהדות וחברה בצורה מעניינת מאוד. אם אני אקח את אהרון דוד גורדון, שהיה לו, הייתה לו מחלוקת גדולה, כפי שהיה רגיל אז, עם הרבה מחבריו ובני העלייה השנייה, היה לו משפט אחד שאני פשוט מוצא בו משמעות רבה. צריך לזכור שבזמנו המפלגות הסוציאליסטיות המהפכניות עם איזושהי תוכנית לשינוי סדרי החברה היו חזקות ומתפתחות. ואז בא אהרון דוד גורדון ואמר משפט מרתק, כשהוא אמר, לא ניתן לתקן את החיים האנושיים על ידי תיקון סדרים חברתיים בלבד, מבלי לחדש מיסודו גם את רוח האדם. זה למשל, לפי דעתי, אמירה שאפשר ללמוד ממנה גם בזמננו. כלומר, הוא בא לומר, כן, צריך לתקן, צריך לשנות מס, אפשר לשנות מס הכנסה, אפשר לשפר את המצב בין המעסיקים והעובדים. אבל בסופו של דבר, בלי להשקיע בחינוך ולטפח איזושהי תפיסת אדם מלווה, מנחה את החברה, אפילו מגיל הילדות, שום שינוי חברתי לא יעזור. אני חושב שזה אולי דבר שלפעמים אנחנו שוכחים בזמננו, שהנושא הרוחני החינוכי לא פחות חשוב מאשר שינוי סתרים חברתיים. נחמן סירקין, איש השני שאני הולך לדבר עליו, הוא מתייחס לנושא מכיוון אחר שגם הוא מרתק לפי דעתי. הוא בונה תפיסה מאוד מעניינת על תפיסת השבת שבמקרא, על המוסדות של השבת, השמיטה והיובל. ולמעשה הוא השתמש גם בביטוי שהוא לקח ממשה הס שקדם לו, שדיבר על איזשהו עתיד קרוב שהיהודים במיוחד חייבים לו, וקראו לזה שבת ההיסטוריה. כן, הרעיון פה, אם חושבים אחורה, שבת ההיסטוריה? שבת ההיסטוריה, כן. זאת אומרת, כמו שאחרי כל שישה ימים בא שבת שבועית, ולפי המקרא, אחרי כל שש שנים של מלאכה בא שנת השמיטה ואחר כך היובל, ובשנים האלה משחררים את העובדים ואנשים שנאלצו למכור את אדמותיהם כדי לא למות מרעב, או לפעמים אפילו למכור את עצמם ואת בני משפחותיהם לעבדות כדי לא למות מרעב. אז במקרא, לפי החוקה הזאת, אז צריכים לקבל את האדמות בחזרה, מבטלים את הרחובות, משחררים את העבדים. אז אנשים כמו נחמן סירקין, בעקבות משה הס, פיתחו תפיסה שאנחנו צריכים להיכנס לעידן חדש של ההיסטוריה, שהערכים האלה
יהיו הערכים המרכזיים של האנושות בכלל, אבל ראו בכך חובה מיוחדת המוטלת על העם היהודי שבאותו זמן פועל להקים מדינה משלו, ובאמת דיברו במושג הזה, זה הביטוי שבת ההיסטוריה, זה גם ייעוד וגם חובה. בהחלט דברים מרתקים וגם נכונים לנו וגם ישימים אני חושבת גם בחיינו כאן. אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, פרופסור יוסי טרנר, כאמור בשבוע הבא ביום שישי תדבר על כך במרכז שכתר, בוא נגיד את זה נכון? נווה שכתר. נווה שכתר. שבנווה צדק. כן. בנווה צדק, הבית הזה, אותו בית גדול פינתי שהיו לו הרבה הרבה גלגולים, נכון. והיום הפך למרכז ללימודי יהדות. אני מאוד מודה לך. אני מודה לך. בוקר טוב, שבת שלום. שבת.